שפטו את הרע משפט צדק. הבן איש חיים מביא את זה גם כן השלה הקדוש. פרשת שופטים תמיד חלה במשפט, תמיד בשבת הראשונה של אלול. למה? זה להגיד לך, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שערים, נתן לו עיניים, נתן לו אוזניים, נתן לו את האף, נתן לו את הפה, תיתן לך בכל שעריך. ואותם השערים שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, אתה צריך לעשות שופטים ושוטרים, לשפוט את השערים האלו, שהשערים האלה לא יהיו פתוחים לרווחה. זה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. והסוף, ושפטו את העם משפט צדק. מה זה ושפטו את העם משפט צדק לפי הפירוש הזה? הגמרא אומרת שעשה אדם, לעולם יראה אדם חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, אשריו, שהכריע את כל העולם, אותו ואת כל העולם לכף זכות. עשה עבירה, אז הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה. אז אומרת התורה, ושפטו את העם משפט צדק, תדע לך, אם אתה שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אם אתה נותן לך בשערים שלך שופטים ושוטרים, אז אתה יודע מה אתה גורם. ושפטו את העם, משפט צדק. אז אתה גורם שכל עם ישראל, כולו נידון לזכות. לזכות השופטים והשוטרים שאתה נותן לך בשערים שלך. ופירוש נוסף, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. עוד חודש יש משפט. שאלו את רבי ישראל סלנטר, בחודש אלול הוא היה מפחד, אז שאלו אותו, מה אתה מפחד? ממה, מראש השנה? למה זה, זה דוב או אריה? מה אתה מפחד? אמר להם, דוד המלך אמר, גם את הארי, גם את הדוב יקרא עבדיך. גם אריה ועם דוב הסתדרתי איתה. אבל כשהגעתי למשפט של הקדוש ברוך הוא, סמר מפחדך בשרי, וממשפטיך נראיתי. אז אם דוד מאריה ודוב לא מפחד, והמשפט של הקדוש ברוך הוא מפחד, אז ראש השנה זה יותר גרוע מאריה ודוב. אז אתה שואל למה אני מפחד? אז מה עושים בשביל לפקוד במשפט? אז אומר התפארת שלמה מרדומסק, שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה יכול לתת לעצמך את השופטים והשוטרים. אתה הולך, יש לך זימון לבית משפט, כתוב לך אצל מי השופט, העורך דין אומר לך, נפלת עם שופט, טוב. נפלת עם שופט, אוי לו ואוי לנפשו של מי שנפל אצלו. אתה לא יכול לבחור לעצמך מי יהיה השופט שלך, אבל אומר, שופטים ושוטרים תיתן לך, אתה רוצה שאתה תיקח לעצמך את המושכות, שאתה תיקח ותחליט לעצמך מי יהיה השופט שלך, ושפטו את העם משפט צדק. אם אתה רואה, ושפטו את העם, העם אומר זה האנשים הפחות חשובים. אם אתה מסתכל בדבר הטוב, על האנשים הפחותים ממך, גם אלה שהם פחות ממך, אתה שופט אותם לצדק, אז גם אותך הקדוש ברוך הוא ידון לצדק. אם אתה שופט צדק אחרים, גם אותך הקדוש ברוך הוא ידון לצדק. והוא אומר דבר נפלא, תראו, רבי יוחנן הלך, היה שוחה בירדן, פתאום הוא רואה את ריש לקיש, ריש לקיש קפץ, הלך, הביא אותו, אומר לו רבי יוחנן, אם תחזור בתשובה, אני נותן לך את אחותי. רבי יוחנן, מה אתה הולך להפס גיס כזה? אז בסדר, אתה רוצה, תחזיר אותו בתשובה. שבסדר, שיגדל זקן, שישמור שבת. אבל שיהיה גם כן הגיס שלך? מה זה קשור? הוא אומר, רבי יוחנן ראה את הטוב בריש לקיש, והוא אומר לו, חלך לאורייתא, הכוח שלך לתורה, עם ההסתכלות הטובה הזאת שרבי יוחנן ראה, הוא הצליח להביא את ריש לקיש מראש השודדים שהיא החברותה של רבי יוחנן. איך זה? רבי יוחנן יכל לעשות את זה. בן אדם אחר אולי היה מצליח לעזור שריש לקיש לא ילסתם עוד מישהו אחד, שהוא לא ישדוד עוד בן אדם. אבל תסתכל מה הסתכלות טובה עושה, ושפטו את העם משפט צדק, אז גם שופטים ושוטרים תיתן לך. אתה תזכה שיהיה לך משפט טוב, ואתה תזכה שהשופט שלך יהיה שופט טוב. והוא מוסיף עוד דבר, וכבר נסיים. הגמרא אומרת, במסכת שבועות, הגמרא מספרת, שם הגמרא אומרת שכל הנשבעים אין נשבעים אלא על דעת בדין. אז הגמרא מביאה, דעת בדין. הגמרא מביאה שהיה איזה בן אדם אחד שהיה חייב לחברו כסף. הוא בא לחבר שלו
אומר לו, איפה הכסף? אומר לו, מה פתאום? אל תבלבל את המוח. נגמר, החזרתי לך אותו מזמן. שקרן בן שקרן, מה החזרת לו? לא החזרת לי אותו. אני החזרתי לך. שלום, תבע אותו לבדין, בבית דין הוא חייב שבועה. מה עשה הנוכל הזה? הוא היה מופעה, הוא פחד משבועה. לא תיסע את שם השם אלוהיך לשם, יזדעזע העולם. אז הוא לקח מקל חלול, מילא אותו בכסף, וכשהוא הגיע לבית דין, אז בית דין, מה אתה אומר? אני החזרתי לו את הכסף. מה אתה אומר? הוא לא יחזיר לי, הוא שקרן. טוב, חייב שבועה. אומרים לו, אתה מוכן להישמע? כן, אני נשבע. טוב, תחזיק לי שנייה את המקל, הוא אומר לו לבן אדם שתובע אותו, תחזיק לי שנייה את המקל, הוא יחזיק לו את המקל, הוא אומר לו, אני נשבע שהחזרתי לו את הכסף. הוא מרוב עצבים, מה אתה נשבע? טח, שבר עליו את המקל, כששבר עליו את המקל, כל המטבעות פזרו, ובאמת הוא יחזיר לו את הכסף. אומר תפארת שלמה, תראה, הבן אדם הזה לגנוב, היה מוכן, כן? לגנוב הוא מוכן, אבל להישבע על השקר הוא לא היה מוכן. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה להישבע על השקר לא היית מוכן, אני אסדר לך שגם לא תגנוב. הוא גם לא גנב בסופו של דבר, כי ראו שכל המטבעות התפזרו, אז הוא החזיר לו את המטבעות. אבל הוא כבר גנב. לא, הוא לא גנב. גם אם הוא גנב, אבל הוא ישיב את הגזלה. ככה הוא לא היה מחזיר את הגזלה, אבל כאן הוא החזיר את הגזלה. ושפטו את העם משפט צדק. אתה תשפוט צדק, אז גם שופטים ושוטרים תיתן לך. אז גם השופטים יהיו טובים. השופטים שלך יהיו טובים גם כן. נזכה בעזרת השם. הרב, גם אם הגולד אדם, אם הגולד אדם רואה את הרוצח בדרך, מותר לו להרוג אותו. אך כאילו, אתה רואה כאילו, אדם, בסדר, הרגו לך אש, הרגו לך מישהו, עדיין, אתה רואה כאילו, אומרת לך כאילו, מותר לך להרוג אותו. לא, תורה אומרת אין לו דמים. אם הגואל אדם רץ אחריו, בפגעו בו הוא יארגנו, אין לו דמים. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לתבוע את הדם מגואל אדם. אבל יש לו ייצוג. מה שהוא רצח. אבל יש לו דין של לא תרצח? אני לא יודע, צריך להסתכל ברמב״ם. לא, אין לו מה, אין לו תרצח. התורה התירה. אסור לו, התורה התירה. למה? אבל לא... אלא אם יש לו מצווה, אני הולכת לעשות את זה. לא, מצווה ברור שלא מצווה. אבל... אתה רואה כאילו, גם צריך להתאפק, וכאלה עצמך. אבל לא אמרה לגואל אדם תרדוף אחריו. בסדר, אבל... לא אמרה, אם גואל אדם... אמרה, יצאת כמו אדם אחת ששמציאות של גואל אדם. אבל אתה אומרת, אם הדרך הייתה ארוכה, הייתה ארוכה לרוצח, ואז גואל אדם היה זר להתמוש והשיג אותו. אז כאילו טועה שהוא יכול להיות אמחר, אין בעיה, כאילו אם זה בעיה שלך שהייתה איתי. עוד עוני לעולם אמן ואמן. מי יחדל אמן השישה אומר, צריך לדבר בכל הזכות עם ישראל. עצור פה. תכנס לרמנה, תכנס לרמנה, תכנס לרמנה.